שימאלה. אהלן, גם גילה, מה זה לא רק שימאלה. כן, שניים, לא רואה שעשו להם שלט? את וגילה, מה זאת אומרת? פעם ראשונה שאנחנו ראשונות, לא לגלות. כן, אני הופך את זה באשרת. סגרנו יום, סגרנו באנטריקה, חסרת מקום, הרוח שוב שרקה. ביקשנו שוב, נושמים את הקפה, ידענו שהבוקר יעלה. הלילה שיהיה, ועוד נחזור, נשכב נצחק נבכה, שיפגשו שפתיים וקפה, נדע ששוב הבוקר יעלה ונחיה. זה עלייה מתונה. בחרתי את העלייה הכי מתונה. נכון, יוסקה? נמות, עונה כבל לנס. עברנו יום, עברנו כל דקה. כל כך יפה, השמש משקיעה. חלי, עכשיו תדברי, שמעו אותך. הסרט הקודם לא שמעו טוב. תרחף מהר מדי. גם הצידה, שימה לשם, מצאת. נצב, הבעיה היא שאני מפספס לאחרונה. יופי, הנה ראיתי. אחרי צורך 4 ילדים. ואתי כמוני, כך או כך חיים על הקצה. בסקלט הגל, נביא עם אוכלים חדשים. אנחנו נבוא לפה כשיהיה מלא מלא. עכשיו זה עוד לא מלא מלא. המצב קשה והשנה... אהלן, נורי. התחילה עם שבירת זכוכית. אתם יודעים מה זה שבירת זכוכית? זה ממש חתונה. זה לא סתם איזה כוס קטנה מחורבנת. חלון! אז שיהיה לכולם מזל טוב ושנה טובה ושכולנו נהיה בריאים. שנה טובה. וניפול אבל לא ניפצע. ונרקע בנושא חיים. עם כל מה שהיה לו מישראל. ועבר למצרים, ושם הוא פגש את יוסף. את יוסף, שהוא לא ראה אותו כמעט 20 שנה, והם התחבקו. ויוסף, כתוב שם, בכה, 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 יעקב לא בכה.